מרגישה אותו דבר כמו שהרגשתי כשהייתי בת 22-3. לא באמת השתניתי. לא ברור לי מה הכפיים, אבל אוקיי, תודה. לא, באמת, לא באמת השתניתי. אני רוצה אותם דברים. קל להדליק אותי על אותם דברים. אני אוהבת לרקוד, אני אוהבת לבלות, אני אוהבת ללכת לשתות. בא לי הרפתקאות, בא לי לנסוע, בא לי לחוות, בא לי להתאהב גם לפעמים. בא לי, אני מסתכלת, יש איזו בעיה קטנה בבית שמונעת ממני לממש את זה, אבל באופן כללי, יש לי חשקים לזה. אני גם תהרגו אותי, אני מסתכלת בראי, אני מרגישה שאני נראית טוב. אני חושבת שגברים נמשכים אליי. כנראה לא יושבים פה הערב, אבל באופן כללי, אני מרגישה שלא השתניתי בכלל. זה ברמה של התוכנה. החומרה, יש בעיה. ואף אחד לא מכין אותנו לדבר הזה. זה שערורייה, צריך ללמד את זה בבתי ספר. ילדים צריכים לדעת מגיל צעיר שהמכונה הזאת בנויה לעבוד רק 40 שנה בלי תקלות. זה הכל. זהו. אני זוכרת את הרגע שהרגשתי פתאום, שאם היה לי אוטו במצב של הגוף שלי, אתה אומר פתאום, אולי נמכור, עוד מעט יעלה כסף לגרור. זה כל יום יביא משהו חדש. כל יום, למשל הראייה. אוי ואבוי, אומרת לי. מה גילית? אני אגיד לך מה אני גיליתי. אני שנים הייתי בטוחה שהראייה זה עניין אופטי. לפתע התברר שזה עניין אורתופדי, אפשר לומר. חוט ומחט. לא מדובר פה על קריאת תעלת הימים. חוט ומחט, פעולה ששנים עשינו בלי בעיה. יש את השלב שנדמה לך שתעבדי על המחט אם תשני תנוחות. ואחרי 20 דקות אני קולטת שאין